בוקר טוב. נמשיך ונסיים. אמרתי, סימן קוף קו ג' עוסק בהרבה מאוד פרטים, עברנו על רובם, אבל יש עוד כמה פרטים קטנים שממש פחים קטנים שצריך לחזור עליהם, כמו יעקב אבינו. כתב הרמב״ם, כותב הבית יוסף בסוף סימן קוף קו ג', כתב הרמב״ם בפרק ת', אחר שיפסה שץ ג' פסיעות לאחורה ויעמוד, מתחיל ומתפלל בקול רם מתחילת הברכות להוציא את מי שלא יתפלל. ואחר כך כתב, ואחר שישלים כל התפילה, ישב ויפול על פניו. זאת אומרת, בית יוסף מדייק מהרמב״ם שבחלק הראשון של תפילה בלחש, אחר שיפסה שץ ג' פסיעות לאחוריו, יעמוד מתחיל להתפלל קול רם. אבל כשהוא מסיים את בקול רם, הוא לא אומר מתחיל, הוא מתפלל בקול רם, ואחר שישלים יישב ויפול על פניו. כלומר, הוא לא אומר יפסה ג' פסיעות לאחוריו. מדייק מזה הבית יוסף, נראה ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה מדברו. נראה מזה, אומר הבית יוסף, זה בתפילה ששץ מתפלל בלחש פוסע ג' פסיעות, אבל בתפילה שמתפלל בקול רם לא. וכן כתב בתרומת הדשן, ששץ אינו פוסע לאחר ולאחר תפילתו שמתפלל בקול רם, אלא ממתין עד סוף הקהילה. שיטת תרומת הדשן, שיטה מפתיעה, שץ חוזר את התפילה, אבל לא הולך ג' פסיעות לאחוריו. אז מתי הוא הולך ג' פסיעות לאחוריו? אומר תרומת הדשן, אינו פוסע לאחוריו, אלא ממתין עד סוף הקדיש שלם שתקנו החכמים לשץ אחר כל התפילה, קדיש תתקבל, שאומרים אותו מתי? אחרי אשרי ובא לציון. אומרים, אלא שמפסיקים בקריאת ספר תורה וסדר קדושה, כלומר ובא לציון, והלל ואבינו מלכנו וכי גבנה, כולו לסדר התפילה באין, וקדיש של אחרים חוזר על עיקר התפילה ל-18 עד כאן לשונו. זאת אומרת, איפה השליח ציבור עושה את השלוש צעדים לאחוריו? שהוא אומר את הקדיש שלם, שלפעמים זה אחרי הלל וקריאת התורה ואבינו מלכנו ועוד זה, אבל אז הוא נזכר בינתיים השץ הרי הלך, חזר, הוציא ספר תורה, החזיר את הספר תורה, אבל השלושה צעדים נשמרים לו לזה. קצת מפתיע, כן? לכן אמרתי זה, אבל רבי דוד אבודרהם כתב, ולאחר שמסיים שעת חזרת התפילה, אם לא צריך לפסוע ג' פסיעות לאחוריו, אם יתפלל בלחש עם הציבור, אבל אם לא יתפלל בלחש, פוסע ג' פסיעות לאחוריו, עד כאן. זאת אומרת, מה זה אם לא יתפלל? אם שעץ חיוב, נכנס, הציבור התחיל כבר להתפלל, והוא נכנס ויש לו חיוב נניח לעבור לפני התיבה, כי מנהג אשכנזים שהאבל עובר לפני התיבה, אז הוא נכנס, אבל הם כבר מסיימים תפילת עמידה, אז הוא ניגש לעמוד של השליח ציבור ובעצם מתפלל, אומר את חזרת התפילה. יש אומרים לכתחילה, יש אומרים בדיעבד, אבל זה נראה בסימן הבא בקוף כ"ד. בכל אופן, במצב כזה, השליח ציבור לא פסע ג' תפילות בתפילה בלחש. אומר אבודרהם, במצב כזה, הוא צריך לפסוע לאחר התפילה. אם יתפלל בלחש, אבל אם לא יתפלל בלחש, פוסע ג' תפילות לאחריו, עד כאן. אומר הבית יוסף, זה הנפקמינה בסיבה של תרומת הדשן, נראה שהוא חולק על דברי תרומת הדשן, שנתן טעם שאינו פוסע שץ כמתפלל בקול רם, וזה שממתין עד סוף הקדיש שלם, לפי אותו הטעם, אפילו לא יתפלל בלחש, אינו פוסע, אלא ממתין עד סוף הקדיש שלם, לפי תרומת הדשן. גם שליח ציבור שלא יתפלל בלחש בכלל, ומיד אמר את חזרת השץ, אבל הוא לא צריך לפסוע, כי הוא ממתין לפסיעות של אחרי הקדיש שלם, ולעומת זאת, לפי אבודרהם, באמת צריך לפסוע. ואומר פה הדרכי משה, וכן המינה כמו אבודרהם, כלומר שאם שץ באמת יתפלל בלחש לא פוסע, אבל אם לא יתפלל בלחש צריך לפסוע לאחריו. כך פוסע גם השולחן ערוך. השולחן ערוך אומר, כשמתפלל גם שץ צריך לפסוע ג' תפילות כשמתפלל בלחש, וכשיחזור התפילה בקול רם, אינו צריך לחזור לפסוע ג' פסיעות.
והרמה מוסיף, אם לא יתפלל בלחש, רק בכל רם, פוסק ג' פסיעות אחר תפילתו שבכל רם, עבוד רם. והשולחן משנה ברורה מוסיף, ואם בא לפסוע גם אחר תפילת 18 אין למחות בידו. זאת אומרת, השאלה האם השרץ בחופן הוא רוצה כן לעשות שלוש פסיעות לאחוריו, להרגיש את זה, אין למחות בידו. מדוע אין למחות בידו? כי לפני כן כתוב השולחן הוא גם הוא קראנו, כתוב מי שמוסיף על ג' פסיעות אבי יוהרה. הבית יוסף אומר מי שהולך יותר פסיעות, זאת אומרת הוא יותר קרוב לקדוש ברוך, שנראה שהוא חולק כבוד לשכינה יותר משאר בני אדם. אז לכאורה לפי זה גם הועיל, ואנחנו אומרים ששץ לא פוסע, מי שפוסע לאחוריו אולי זה גם אבי יוהרה. אומר המשנה ברורה, לא, מי שפוסע באמת לא, זה לא משמש יוהרה ואין למחות בידו. כן, ביחס לשם שפתי תפתח נקרא רק את לשון השולחן ערוך. השולחן אומר כשיחזור שץ התפילה יאמר גם כן השם שפתי תפתח, והרמה מוסיף אבל אינו אומר בסוף התפילה יהיו לרצון. כל זה מבואר מבואר גם בזה הדרכי משה אומר אין נוהגים לומר יהיו לרצון אחר תפילת השץ בכל רם, אבל גם זה נוהגים לומר תחילה השם שפתי תפתח. מאיר המשנה ברורה בשם השאלה, שהשאלה היה אומר בשאלה כתב לומר יהיו לרצון, וכתב הגרא ודברי השאלה עיקר. זאת אומרת גם השאלה אומר, למרות שהרמה אומר לא לומר השליח ציבור לא אומר יהיו לרצון, אבל השאלה אומר שכן, וכן דעת הגרא, וכן מי שמקפיד באמת אומר יהיו לרצון עם רעיפי ואחר כך את הקדיש או את מה שצריך לבוא אחריו, זה בא בעיקר התפילה. כן, זה עד כאן באמת הפרטים של סימן קוף ג', נראה את סימן קוף ד' יותר כלליים. ולאחר שסיימו הציבור תפילתם, יחזיר שץ התפילה. שאם יש מי שאינו יודע להתפלל, יכוון למה שהוא אומר ויוצא בו. וכתבו רב שחיה ורב היי שצריך שיכוון לכל מה שאומר שץ, וראש ועד סוף. כאדם שמתפלל לעצמו ואין מפסיקין ולא מסיכין, ופוסעים ג' פסיעות לאחוריהם. כן, וגם מחזיר התפילה כדי שיענו קדושה אחר. הרב, זאת אומרת, השאלה הנשאלת בגמרא זה ממש סוף ראש השנה, עכשיו היה סיום את הדף היומי, זה ממש סביב הדף היומי של ראש השנה, מחלוקת חכמים ורבן גמליאל. אמר להם רבן גמליאל לחכמים, חכמים אומרים יש גם אדם מתפלל גם בלחש וגם חזרת השץ. לדבריכם למה שץ יורד? כולם התפללו, מה, למה השץ יורד? אמרו לו כדי להוציא את שאינו בקי. אמר להם, כשם שמוציא את שאינו בקי, כך מוציא את שהוא בקי. זאת אומרת, שיטת רבן גמליאל, השץ מתפלל בקול רם, ואין תפילת לחש. והשץ מוציא גם את הבקי וגם את השינו הבקי. והסיק להלכה כרבן גמליאל בברכות של ראש השנה ויום הכיפורים, אבל בברכות של שאר ימות השנה הלכה כחכמים. כלומר, אנחנו נוהגים כל ימות השנה, כי מדומני שתימנים באמת בראש השנה ויום כיפור לא עושים מיד תפילה בקול של השץ ומדלגים כרבן גמליאל, אבל אצלנו עושים תפילה בלחש וחזרת השץ בכל התפילות כולה, גם בראש השנה וכיפור. כן, וגם השולחן ערוך אומר לאחר שסיימו הציבור תפילתם יחזור שץ התפילה, שאם יש מי שאינו יודע להתפלל יכוון למה שהוא אומר ויוצא בו, וצריך אותו שיוצא בתפילת השץ לכוון לכל מה שאומר שץ בראש ועד סוף, ואינו מפסיק ואינו מסיח, פוסע ג' פסיעות כדרך שמתפלל לעצמו. ומדגיש לבית יוסף, מי יכול לצאת? מי שלא יודע להתפלל, אבל לא יודע להתפלל, אבל הוא כן יודע לשמוע את דברי השץ. כי אם הוא לא מבין בכלל, לא בא לא יודע, מארץ זרה, הוא לא מבין עברית מילה אחת, הוא לא מבין מה השץ אומר, אז מה זה שהוא יזין לדברי השץ? זה לא עוזר לשום דבר. מי שלא יודע לקרוא בעצמו, מתקשה בקריאה בעצמו, ומאזין לשץ, אז הוא כאילו מתפלל יחד עם השץ, הוא לא עוזר להתפלל, ופוסע גם עם הפסיעות, ויוצא בזה ידי חובה. אבל זה רק, כן. ומוסיף רק עוד נקודה אחת, כתב רבינו ירוחם,
קריאת שמע ותפילה אף על פי שיצא מוציא, ודווקא שץ בעשרה. אבל יחיד, אף על פי שלא יצא, אינו מוציא. עד כאן. זאת אומרת, מי שמוציא זה שליח ציבור, הוא בעשרה, ושאינו בקי. שלושה תנאים. אינו בקי, שליח ציבור ובעשרה. גם המשנה ברורה אומר כאן, הבקי אינו יוצא אפילו בדיעבד בתפילת השץ, אפילו בשאינו בקי אינו יוצא, כי אם יש עשרה בבית הכנסת. זה שלושת התנאים שאדם יוצא ידי חובה. טוב, נעמוד כאן בעזרת השם, מחר נמשיך.